לובשת את אותו דבר, ואני בדיוק באותו רקע, כמו בסרטון הקודם, בטח שמתי לב, בגלל שדיברתי על הלק של האצבעות שלי של לקה, ואז אמרתי, אני חייבת לעשות ביקורת, העליתי תמונה באינסטגרם, יש למטה קישור לאינסטגרם שלי, אגב, של הלק, שהראיתי לכם שקניתי, ואמרתי שאני אעשה ביקורת, ואני חייבת לכם ביקורת. אז בואו נתחיל. קיבלנו בגלוסי בוקס לק של לקה. לפני כמה חודשים, הייתי די מרוצה ממנו. אמרתי, ואז ממש רציתי לק של קונפטי כזה, וקניתי אחד של OPI, שהזמנתי אותו למעשה, והוא עוד לא הגיע, ולא רציתי לחכות ורציתי באותו רגע לשים קונפטי על הציפורליים. קונפטי זה כאילו נצנסים גדולים. בכל מקרה, הסתובבתי בעזריאלי וראיתי עמדה של לקה, ואמרתי, מגניב, זה הלקה שקיבלנו וזה, אין לי עוד לקים של לקה. אז אמרתי, יאללה, נראה. אז קניתי. ומה שבעצם ראיתי את הקונפטי הזה שיש באמצע, בגדול, שהוא עולה 40 שקלים. אמרתי, וואלה, זה מחיר כאילו סבבה, כאילו קצת יקר, אבל יותר זול מ-OPI ו-SE. אז אמרתי, יאללה, נקנה אותו. ואז ראיתי את זה, שזה כאילו הקולקציה של הרביעה, שזה קטנים. זה חצי מהגודל של הגדולים, בכל אחד יש, אני לא זוכרת כמה מיליליטר, בואו נבדוק. לא כתוב. אבל זה חצי כמות ממה שיש בגדולים, וב-60 שקלים קיבלתי כאילו את כל הארבע. אז זה בעצם הרביעה של הכל... מה ג'אנגו אוכל? הוא כל היום אוכל דברים. די לך לי את הניירות, ג'אנגו. איזה חם. רוצים לראות אותו? הוא כזה כל כך גדל, אני לא יכולה להרים אותו אפילו. בוא. רגע, חמודי ג'אנגו. בכל מקרה, אז קניתי את הארבע ואני אראה לכם מקרוב איזה צבעים יש. הצבע הראשון, וואו, אין איזה שם, אין איזה מספר, like what the hell. הצבע הראשון זה ורוד, כן, תאורה פה נוראית, כן, כבר אמרתי את זה בסרטון הקודם. ורוד כזה טרופי, הייתי אומרת. סגול בהיר, כמעט אפור ממש. שני אלה שיש לי היום על ציפורניים. אני נופלת. לא הולך לי היום בסרטון. זה צבע יין בורדו, מאוד כהה, קצת נוטה לחום אפילו. שמתי שתי שכבות על הציפורניים, ומעל זה את הקונפטי. רגע, די, ג'אנגו. זה ככה יצא. אני ממש אהבתי את זה, לפי דעתי זה ממש יפה. וממש אהבתי את הקונפטי הזה, כי כאילו, אם לוקחים הרבה ושמים את זה על הציפורן ונותנים לזה כזה לשבת, זה לאט לאט יורד וכל הקונפטי נמרח. והצלחתי לעשות את זה בשתי מריחות של קונפטי, שזה סבבה. כי הקונפטים האלה הם בדרך כלל, הנה, הקונפטים האלה הם בדרך כלל כאילו, את שמה שכבה ואז יוצא לה רק כמה, ואז את צריכה לשים עוד שכבה ויוצא עוד כמה. אז פה דווקא הייתי צריכה לעשות רק שתי שכבות. יצא לי ממש סבבה, ממש אהבתי. ואני חייבת להגיד שבתור אחת שלא כל כך הכרתי את לקה, כאילו ידעתי מה זה וידעתי שיש להם עמדות וידעתי שיש להם לק משלהם, חשבתי שזה סתם כאילו לק לא איכותי, אז אף פעם לא קניתי, ובזכות הגלוסי בוקס, תודה רבה גלוסי בוקס, אני הכרתי אותם, הבנתי שהלקים שלהם דווקא די סבבה, ואני שמחה, אני ממש שמחה ממה שקניתי, עוד לא יצא לי לנסות את הסגול הבהיר ואת הוורוד, אבל אני אנסה כשזה יהיה לפי דעתי יותר מתאים לעונה, ואני אעדכן אתכם. אז תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא, ביי!